כאן על מנת להודיע על התפטרותי מתפקיד שר הביטחון של מדינת ישראל. השאלה נשאלת למה דווקא עכשיו, ומבחינתי מה שקרה אתמול, הפסקת אש אתמול, בשילוב עם כל התהליך ההסדרה מול חמאס, זה כניעה לטרור. אין לזה שום הגדרה אחרת, אין לזה שום משמעות אחרת, אלא כניעה לטרור. מה שבפועל אנחנו עושים כרגע כמדינה, אנחנו קונים שקט לטווח קצר במחיר פגיעה קשה בביטחון לאומי לטווח ארוך. מבחינתי שתי נקודות מפנה הקריטיות, אחת זה הכנסת 15 מיליון דולר לתוך רצועת עזה לחמאס, 15 מיליון דולר במזומן שעברו במזוודות. נקודת המפנה השנייה זה כמובן